ספרייה למחול בית אריאלה, ה-14 במרץ 2010. נוכחות מירה לשרון, רינה גלוק, איריס לנה, באדיבותה של הספרנית של בית אריאלה. מירה, שלום. שלום. אנחנו רוצים איתך לדבר היום בעיקר על על היצירה שלך, על דרך יצירה, מאיפה שבאת. ואולי תספרי לנו קצת רקע, קודם כל, על עצמך, על העבר שלך. כן, אז אני באה מתקופה בראשית המדינה. זאת אומרת, נולדתי קודם. אבל זו תקופה של גיבוש ראשוני של הישראליות. כי כולם הגיעו, אירופה, כל מקום בעולם. והמוטו היה הנתקות מהעבר. זאת אומרת, לבנות תפיסה חדשה, חיים חדשים. ובעצם אנחנו נולדנו לתהליך של שינוי. כל דבר. שינוי זהות, שינוי שמות, שינוי שפה. ההורים שלנו לא יודעים את זה. ידעו, למדו, אבל לא ידעו על שפה. ובארץ הכל עבר שינויים דרמטיים. כל יום משהו השתנה, יש מלחמה תמידית להתגבש, לחיות פה, להילחם. עכשיו, גם מדתיות לחילוניות, כל ההורים שלנו באים מבתים דתיים, כן? מחברה טרום מודרנית לחברה מודרנית. מסגרת מסורתית למסגרות חדשות של חיים. וכן למסגרת ממלכתית, מסגרת של זהות לאומית. מלחמת העצמאות, השואה, כל האירועים שקרו באותה תקופה. ובעצם אני גדלתי כאחת בקיבוץ, ששם היה, רצו לבנות תרבות חדשה, זאת אומרת, לא הייתה תרבות חדשה. אני זוכרת איך אנחנו הצבנו את החגים, ואיך דרשו בעצם הרבה מהילדים, הרבה יוזמה והרבה מקוריות והרבה מאוד יצירתי מכל בחינה שלי. אז למי שהיה לו את הצורך הזה, הוא מאוד מאוד התלבט. אני עשיתי ריקודים מגיל מאוד מאוד צעיר, כאלה או כאלה, גם כמובן חלק מההתגבשות הזו זה ריקודי העם, שהיו מאוד חשובים אז בארץ, מפני שזה דבר שהוא מאחד את האנשים, וזה גם השפיע אחר כך על התוצרת העם. התוצרת האמנותית. היו שלבים בדבר הזה, כי היה שילוב פעמים, היו עושים מסכות, היו עושים את כל ה... את אבל תמיד היה הגבה לתקופה. זאת אומרת, זה לא היה... הם היו קשורים לחיים, לאירועים התמידיים שעברו בארץ. וזה מצד אחד נפרע, ביקר מאוד את האנשים מצד אחד, אבל הארץ הייתה סגורה. עכשיו, אנשי אומנות, אלה שבאו עם כבר רקע אמנותי או מאירופה, כל המורות שלנו היו בגרמניה, בהקשר למחול. מורות שעמדו במרכז הדברים גם בגרמניה. זאת אומרת שאנחנו בעצם גדלנו על ריקוד אקספרסיוניסטי. וגם שיטת ההוראה הייתה כזו. שיטה מאוד מאורגנת. אבל עם תיאוריה מיוחדת שלה, שמתחילה עם הרביעים, אני לא נרמזת לזה עכשיו. עכשיו, אנחנו בתור ילדים שעדיין, גרדת קראוס כמובן, אני לא צריכה, היא הייתה הראשונה, שבכלל ראינו אותה וככה הלאה. אבל לא היה, מלבד אל המורות שבאו מאירופה, לא היה, לא ידענו מה גם נעשה בחוץ. כמובן שבאו גם קצת ניצנים של בלט קלאסי. וגם כמה להקות מאוד חשובות, אבל כי כמו קרויצברג וכמו אורלן פטי, אני זוכר את הקלפים, וגרטרוד שהייתה עושה מדי פעם משהו מאוד אקספרסיוניסטי כזה, ושגם קצת בתוך האופרה שהייתה עושה. וברגע מסוים
אבל זה כבר יותר מאוחר, כי אני רוצה לעבור כבר מהתקופה של הקיבוץ ושל ה... מרטר גרם המגיע, שזה עשה תפנית גדולה בכלל לראות ריקוד מודרני, שהוא כבר מעוצב כמודרני על הבמה, ולא רק מביט, זאת אומרת שיש לו כבר דימוי אחר מאשר למה שפה עבר, שהוא היה יותר, לא היו להקורות, לכן גם התחילו, היו רק התחלות. אבל אני לא אכנס להיסטוריה, אני רק אומרת שכל זה כמובן משפיע על התרבות שלי, על ה... כל התרבות שלי היא תרבות של ה... לתרוק, שלפני שאני זיהיתי את מה שיש לי, זה היה, זה מה שהיה החיים התרבותיים. אבל היינו מאוד צמאים, והייתה, אבל כל דבר השפיע, הנופים, האירועים וככה הלאה. מי היו המורים שלך? המורים שלי, בהתחלה הייתה סגרת. אבל זה היה אימפרוביזציה, הייתה מנגנת, והייתי... היא כבר בגיל 14 כתבה לקיבוץ שהתנו לי ללמוד, כי הייתי באה, היא הייתה מנגנת ואני הייתי עוד... אני מאוד אהבתי לעשות אימפרוביזציה, לא חשוב איפה ומה. וגם עשיתי מחולות, בסביבה, בסולו בשבילי, בכל מיני חגים, בכל מיני אירועים, וגם עם הילדים. בייחוד היו אירועים כמובן של החגים, כן? אבל אני כבר עבדתי בצורה יותר, בואי נגיד מופשטת, לא... זה היה לי מאוד טבעי, כי שפת התנועה היא בשבילי שפה שלדעתי מובנת. זאת אומרת, אני לא צריכה, אני לא מייצגת משהו. אני מביאה משהו, כן? בתוך התנועה שאני אפילו לא, חלקם כמובן, ועשיתי תלבושות כבר, וביימתי דרך אגב. זה היה הצד שלי, אחותי הייתה מוזיקאית, שם כתבה שירים, לרבקה שטורמן, רבקה שטורמן התחילה אצלנו בבית, אני לא יכולה להיכנס לכל ההיסטוריה, אבל היה לי איכשהו, זה הייתה השפה שלי, לא מפני שאני, איך להגיד, איכשהו הגעתי לזה, זה מגיל צעיר, טוב. ומתי? עכשיו, אני כבר בגיל 15, אני נסעתי להקה ייצוגית, פעם ראשונה של הארץ, שנסע לפראג, זה היה אחרי מלחמת העולם השנייה, שכל הארצות העולם, בלבד האמריקאים, שטרס, שהגיעו ייצוגים של מחולות. ואנחנו, גם מוזיקה ישראלית, ריקוד ישראלי, ואחר כך אני גם נסעתי לעוד משלחת אחת, ב-97, אני חושבת, 97-99, אוי, 47, אני הולכת כל כך אחורה, אני כל כך אחורה. 47 ו-49, זה היה, 40 שזה היה התחלת מלחמת העצמאות, זה כבר התחילו, אבל אני לא... ו-49, זה היה, נסענו מהונגריה. אחר כך ביקשו ממני לנסוע לרוסיה, אני אמרתי להם עכשיו, אני עוברת לריקוד אמנותי, ובאיזשהו מקום גם בגדתי בתנועה, כי בארץ היו נורא פנאטים מכל דרך שהיא, כן? אני יכולה לספר הרבה סיפורים, אבל זה לא הרגע. אפילו שעזבתי את הקיבוץ, אני עמדתי מול הקיבוץ, ועוד לא הייתי חברה בקיבוץ, הייתי ב-17, ואמרתי, אנחנו אפשרנו כל הזמן, מייבאים תרבות, אנחנו צריכים ליצור תרבות, אבל בשביל זה, אנחנו צריכים שלנו יותר ידע בתרבות וכך הלאה, אבל עוד צעקו צריך לקטוף אשכוליות וצריך לחלוב את הפרות. זאת אומרת, היום זה לא קיים, אבל באמת הם עבדו קשה, הם היו חלוצים ובנו את הארץ. וגם במשפחה שלי לא יכלו לעזור מפני שאחותי, שהייתה מוזיקאית מאוד ידועה, היא למדה בירושלים. אז עוד אחת, זה כבר יותר מדי לתרום, אבל אנחנו... לעזוב את זה. עכשיו, אני עזבתי את הקיבוץ והתחלתי ללמד בבתי ספר ובסטודיות ולמדתי איזה מורים היו. אז ככה, אני הלכתי לתהילה רסלר כי אני שמעתי עליה
מידידים ככה הלאה, ותהילה באמת אימצה אותי מאוד. אני מוכרחה לומר שהיא הייתה המנהלת של בית ספר בלוקה בגרמניה. הקשורים שלה היו מאוד מורגנים במחשבה, בדרך שלהם. אני מאוד אהבת אותה. היא עמדה גם באקדמיה למוזיקה. זה לא נקרא אקדמיה למוזיקה, נקרא על זה... טוב, לא חשוב, זה היה תל אביב. ואני לפעמים הייתי מחליפה אותה. איך היו השיעורים שלה? מה היה בשיעורים? השיעורים שלה היו מותנים בנושא. זאת אומרת, זה לא היה טכניקה, מה שנקרא, ואחר כך לוקחים איזה פרזה ועוברים את זה. וזה היה גם הדרך האירופאית של המודרניות שבאו בינה. והנושאים שלהם היו מאוד הלכו לקראת התקופה, דברים יותר פסטורליים או דברים שהם מבטאים את ה... איך להגיד, מבטאים יותר חריף דברים וככה הלאה, אבל בדרך כלל רסיטלים לך קראו לזה. זה לא היה עדיין, איך להגיד, איך היה, תראה, השיעור שלה היה בנוי על נושא, או נושא תנועתי, או נושא אחר, והיא גם פתחת את הנושא. כמובן שזה בנה את היכולת, כן? את המודעות, ואחר כך סיכום כזה, כן? אבל תלוי איך עושים את זה, כן? והיה לה גם ניסיון רב. אחר כך גם לקחנו שיעורים אצל נוימן, זה בלט קלאסי, שהיינו מאוד, היינו מאוד נגד הנושאים שלהם, אבל ידענו שצריך לקחת. אחותי שהייתה בפריז גם שלחה לי כל מיני תמונות של בלט קלאסי, לא ראו, אנחנו לא ראינו מה זה בלט קלאסי. צריך לזכור איזו תקופה, בהתחלת שנות ה-50. ואז, את השאלה כזה מאוד, או קטיה מיכאלי הייתה. הייתה גם, אני מדברת על תל אביב, כי בירושלים, יש לו שאלה דוגמא, אני רוצה לדבר. בירושלים, אני לא הייתי בירושלים, אני גרתי בתל אביב. והכרתי את יום אחד, באחד השיעורים של קטיה, באה נועה, ואני שמעתי עליה, כי אני גרתי על יד משהו, סייה, שזה עם קציני חיליים, אני לא רוצה להיכנס באופן אישי עליו. ודווקא קטיה אמרה, מי רוצה לעבוד עם נועה? אני לא ידעתי עליה הרבה, אבל שמעתי על הטיפוס והמצב והלאה. ואני תמיד חיפשתי משהו עוד לחדש, עוד לראות. הייתי תמיד המרדנית, זה גם. זה איכשהו תמיד עבד. ולמחרת באתי לנועה, שהיא הייתה בסטודיו שלי. ואני הייתי היחידה שהגעתי. דיברנו קצת, לא עשה שיעור, זו פעם ראשונה שנפגשתי איתה. וקרה לה מקרה אימא מתה וככה הלאה, והיא התקבלה לבית הספר, ללמד בבית הספר של האומנות הדרמטיות של קאמרי. אז היא אמרה, בואי לשם. כן, רוצים לשמוע את זה? כן, זה ההתחלה של... אז ההתחלה שהייתה בארץ בשנות ה-50, נקודה. עכשיו, ומתוך הלימוד שם, כן, של שנתיים, עוצבה הרביעיית התנועה של נועה, שהביאה גם את ג'ון. ואנחנו היינו עושים עבודות. וקוראים לזה עבודות, והיא הייתה עושה עבודות, והקונצרטים שלנו, שבאמת הופענו בכל הקיבוצים, על הרצפה, על כל מקום שלא תגידי, גם בתל אביב קצת, אבל נועה, הגישה הייתה לחפש, זאת אומרת, לחפש שיטה, אפילו לא קרה לזה שיטה, לחפש את התנועה בלי מוזיקה, זאת אומרת, נטו, בלי מוזיקה, בלי תפאורה, בלי תלבושות, אלא רק לקחת מוטיב תנועתי ולעשות וריאציה בעצם. זה היה בעצם מוטיב תנועתי ווריאציות. על כל מיני לא חשוב, ניתן לך ציפור, אני יכולה להגיד, כל הדברים שמהטבע וגם לא מהטבע. אפילו היינו עושים ליצן ואני יעזתי גם לעשות משהו בפנים, אז אז אני קיבלתי על הראש. אין ביטוי, יש את התנועה והיא ביטוי, כן? אתה לא משחק. אתה לא עושה משהו.
כל זה היה בשביל שיתוכל לכתוב. אפשר יהיה לכתוב תנועה, ואפשר, היא והרברט בריד, שאז לימד מוזיקה, היה חבר שלה, הם, היה להם, מסע, שהם רצו לכתוב כל דבר, שאי אפשר לעשות אינטרפטציה, אי אפשר לעשות ככה ולעשות ככה, אלא זה צריך להיות ברור, ושאפשר לכתוב את זה. ומאז גם התפתח כתב התנועה. אנחנו גם היינו כותבים את זה במילים. אבל מתוך זה אתה עשית אפילו איזו סקיצה מבנית מסוימת. וככה לאט לאט, אחר כך המשיכה פשוט לעבוד עם אברהם וכמן, היא פיתחה את השיטה, היה יותר ברור וככה. אבל אני ברגע מסוים עזרתי, והתחלתי לעבוד בעצמי. גם פה, אני אמרתי, היה מעניין, הניתוח היה מעניין, היה גם מסגרת, שזה גם מאוד חשוב, וככה הלאה, והתחלתי לעבוד עם עצמי, שאחר כך כל הדברים, הניצנים האלה, שאתה שואל מאין זה בא, מה הרעיון, כל זה, הדברים ישנם בתוכך, כן? הם לא מתחילים ונגמרים, הם ישנם. הם אחר כך מוצאים את הביטוי שלהם במקומות שאתה אפילו לא ציפית בדיוק להם, אבל הם זה בתוכך. ואמרתי לעצמי שאני רוצה איזשהו חלל, הרחבה של החלל בצורה אחרת. לא את הקופסה הזאת שאנחנו תמיד רואים, אלא לתת לגוף לחיות את החוויות שלו במקומות לא ריאליסטיים דווקא, כן? אלא אתה יכול לקחת אותם למטאפורות אחרות לגמרי. לא אחרות, שקשורות, כמובן, הכל קשור עם הגוף. אבל, ואז חיפשתי בד כזה מסוים, זה אחד הדברים שניסיתי, עשיתי עוד דברים. בינתיים צריך לזכור שאני עושה כל מיני מופעים, גם בתיאטרון וגם בהתיישבות העובדת. יש חגים, אז מזמינים אותי פה, מזמינים אותי שם. מה? בהתיישבות העובדת את מחברת מסכות. כן, לא, אבל אני עשיתי את הריקוד. עשית הריקוד. כן, תתפלא אנשים שהם בעצם המטרים. אתה לוקח, מי שרוצה כמובן, לוקח 60 אנשים ועושה מסכת ריקודית, שאני כבר לקחתי את בנציון נורגעת ואת אורתי שטרן של שושה בננה, ושר לוי אפילו, כן? ושמחת וחגך, אני זוכרת שזה היה החלק השלישי. כבר אני הצגתי בעצם תבנית מסוימת, כן? כשהייתי עושה את המחולות האלה בכל מיני מקומות. או שכמו שהזכרתי לך, הנושאים תמיד היו קשורים עם הארץ ועם התנ"ך. שעשיתי למשל הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. זה היה לרגלי הגלבוע, כן? וזה גם כן, זה היו גורמי בית ספר, כן? שאיתם התחלתי בעצם את הדרך שלי, כן? כי עם נועה הרגשתי שאני, נועה הייתה מוכרח להיות טוטלי, או אינה או אינה. זה קורה גם עם אמנים אחרים. וגם, כן, כמובן, טוב, אני לא אדבר עכשיו על זה, אני מדבר על שנות ה-50. אני ברגע מסוים גם הופענו אז בגרמה, אני עשיתי את התנועה וגם רכזתי שם. מי ביים את זה? בונים, וגרי גרטיני כתב את המוזיקה. זו הייתה הצגה שמאוד מאוד הצליחה. אני גם השתתפתי בעוד במיוזיקל ראשון של הקאמרי. אמרתי שאני שחקנית, אבל אני לא רציתי. מה? בגיל 30, כבר לא תוכלי לרקוד, ציפת. אמרתי להם, זה לא. לא רק זה, לרקוד תמיד, הם לא מבינים שזה יצירה, שזה קוריאוגרפיה. אני תמיד בעצם רציתי, עניין אותי, אני אהבתי לרקוד, זה לא שייך, אבל עניינה אותי הקוריאוגרפיה, המבנים. אני גם ביימתי, זה יותר עניין אותי. את זוכרת מה, איזה מיוזיקל זה היה הראשון? הראשון זה היה של, נו, המלכה שלך. אתם יודעים מה זה? זה היה עצמה שנות 50, לא נולדת לדעת. זה פלוטקין ביים את זה. והיא כתב את זה, אז היה איזה יקד אחד שהייתה כותבת, אבל לא זוכרת. טוב, היו שם, את יודעת, כל אלה השחקניות היו, שצריך חלופאי וחיילי הארץ, אם אתם זוכרים את השם שלה, ונעמי כמובן, נעמי פולני, היינו ביחד.
וחנלה מרון, כל אחד מהיה. אפילו שיחקתי בסרט זה סתם עם גילה מגור. היו כל מיני דברים שהתחילו להיעשות בארץ, וזה גם הכל היה קשור במציאות של הארץ, חבורה שכזאת, לא יודעת אם אתם יודעים את הסיפור על זה, שזה קשור כאילו לפעלה, אבל קומדיה קלה כזאת. לי זה לא הספיק, אני רציתי לנסוע ולהתחיל. לא סיפרתי על מה שעשיתי בסטודיו לבד, לא יכולתי למצוא אף רגדן, גם לא היו הרבה רגדנים. זה גם המשיך אחר כך, היום יש כל כך הרבה רגדנים שאתה לא מבין שפשוט לא היו רגדנים כמעט. כשאת באת כמה, הצליח למדו את רגדנים שאחר כך באמת הלכו ואחר כך נסעו רגדנים של הארץ. עכשיו, אני נסיתי מסגרת גדולה ועל זה אני פרסתי איזה בעד שלשהו, מצאתי את זה באיזשהו מקום. ורציתי רלייפים, רלייפים שאחר כך הם באים קדימה, ותמיד התעוזה הזו מהארכאי לחדש. זאת אומרת, מה זאת אומרת מהארכאי לחדש? את התהליך הזה. זה, כשאני אומרת, לא מבינים את זה, אבל באיזשהו מקום, גם ההיסטוריות וגם איך אתה מעצב תהליך, את כל התהליכים האלה. לי זה היה מאוד מעניין, אני לא... אני לא הכרתי שום דבר בעצם ארצות הברית. ואז החלטתי שאני נוסעת לארצות הברית, זה היה גם בעלי וזה. נסענו לארצות הברית פעם ראשונה, זה היה ב-57, כן? והייתה לי ב-57, אני התחלתי לימודים, עוד לא, רק טעמתי קצת, אמרה לי חברה ללכת לניקולס, אבל זה עוד לא היה כל כך מגובש אז, והייתה לי תוך, לימדתי כמובן, וכמה דברים מאוד מעניינים, כמו התנועה הרפורמית שעשתה מחנה חודשיים וחצי במקום נפלא, שעשיתי מכונות שקשורים לכל ה... כל פעם במחזור חדש, אבל בחוץ ובפנים, והיה לי ידע של, עוד מהארץ, של ה... לא של הבמה, כן? אלא איך להעביר דברים מבחוץ לבפנים, לנושאים שבחרתי, בכל זאת זה יהודים, כן? וכל זה לא היה ריקודי עם. אני לא עשיתי ריקודי עם. ועוד ועוד, אבל אני לא... והיה לי גם תוכנית סולו שהופעתי שם בניו יורק, בסלמה. ואחר כך היה לי עוד תוכנית שנסעתי לקנדה ולארצות הברית, ונשלחתי מהטעם הקונסוליה. זה היה מאוד מעניין, ראיתי גם ככה את ארצות הברית, וראיתי מופעים ונפגשתי עם מנהל אלפרין, שאני הופעתי ביוטה, גם כן הופיע שם. ואחר כך... מזה יש לי המון, המון חוויות והמון זיכרונות, אבל אנחנו נעבור הלאה. והתחלתי להיכנס לעולם הזה של המחול. לא היה לי עוד מקום לעבוד, אבל למדתי אצל מרס. התחלתי עם מרס, כי זה שמעתי מנועה. מרס היה רק מתחילת דרכו בעצם, ומי שהיה שם כל אלה מבעל הפארדר קארל ברם. והשירות שלו היו מאוד מרתקים וקשים, דרך אגב. קשים מבחינה פיזית, אבל כל כך מעניינים מבחינה של שבירת התנועה, הכיוונים, המקצבים. הוא היה פשוט פורה, כן? ואני לקחתי שיעורים פה ושם גם כן, אבל זה... וזה תמיד היה שונה. הוא גם לאט לאט ייצר את הדרך שלו של השיטה שלו לבנות את הגוף, כן? לא היינו צריכים תכף להתחיל רק בשיטה אחת מסוימת. הוא נתן כבר כל מיני זוויות אחרות לגוף ולא סגנון אישי כל כך. והוא אז התחיל לבנות את העבודות שלו, זה שנות ה-50. אבל אני הייתי רק שנה שמה ואני... היה גם קשה, אני הייתי עושה. להגיד, בשביל להתקיים,
הייתי צריכה לנסוע לבית. לא משנה, הייתי צריכה לחזור, סיבות אישיות. חזרתי ארצה ולימדתי אצל ניסנתי ועוד כמה דברים עשיתי, ואחרי שנתיים, אני כבר לא כבר זוכרת, נסעתי לארצות הברית, כי ניקולס פתח קורס לכירוגרפי מכל העולם, זאת אומרת, לא אלה שעומדים צורה, ואני כתבתי לו ואני קיבלתי סטיפנדיה, וככה התחלתי לעבוד איתו. אני הייתי איתו איזה שנתיים וחצי, זה עכשיו, התקופה של שנות ה-60, היא בעצם ייצרה אותי, כן? כי שמה אני עבדתי באופן עצמאי, כל שבוע כמעט אנחנו עושים עבודה, זה היה מאוד מאוד מפרה, אתה חיית את זה יום ולילה, וזה גם דיבר אליי כמובן, כי זה היה חופשי, יכולת לבחור את הנושא, ואתה יכולת לפתח אותו בדרך שלך, ואתה במה. אתה הופעת על במה, והשיעורים היו מרתקים, וכולי וכולי. שאלו אותי שאלות. איזה שאלות? איזה שיעורים למשל הוא הביא? הנה, כשאת אומרת למשל, צריך לבוא דרך, כן? הוא גם היה מושפע מאניה הול, זאת אומרת, בעצם הטנדנסי של אירופאים, אבל כבר בחופש כבר ובפתיחה אחרת של הנושא. אבל תנועתי, כמובן רק תנועתי. עכשיו, הוא נתן לכל בן אדם את ה... אולי נתן נושאים, כן? נתן נושאים ליצירה, ויכול גם להביא. כל מיני נושאים, נושאים שקשורים גם לקומפוזיציה, נושאים שקשורים לאיזו חוויה שעברת. למשל? למשל חוויה שעברת, בכל דבר יש חוויה שעברת, כן? אבל הנושא היה יכול להיות יותר תכנוני, אני כותב, כשאני מדברת על המרכיבים של הכירוגרפיה, אז אני גם כתבתי ולימדתי בדרך הזה. בואי נגיד, יש לך התוכן, הצורה, הטכניקה, ולא רק זה, אתה בוחר נושא מכולם, כן? זאת אומרת, אני אגיד לך שזה לא אומר לך הרבה. מה זה תנועה צירית, מה זה תנועה של הפעלה, מה זה סוג של פעילות, למשל, כן? וקורדינציה, ועיצוב, ודינמיקה, וכיוון, ופוקוס, אנרגיה, חלל. רק על חלל אתה יכול לעשות דברים מדהימים. יש לי גם הרבה שיעורים שאני כתבתי. והתייחסות למוזיקה, עכשיו יש פעילות מנטלית ומצבים אמוציונליים, כן? זה צלעת אחרת. וכמובן אחר כך פרזה. יכול להיות שגם אתם עברתם אותו, מבנה בצורה, מהי, סדרה. זה לא להגיד שניק לימד את זה, אבל אני מתוך זה, אני הצבתי לי את הפיתוח סדרה תנועתית, מוטיבציה, או לתת רעיונות יחסים מכל המינים, איכות אמוציונלית או שימוש מדברים קטנים, מה שעכשיו אתם יודעת, עושים את כל ה... וצורות במרחב, זמן דברים, אסוציאציות חופשיות, עיצוב תנועה. מצבים דרמטיים. מה זה דרמה? מה המצב הדרמטי שאתה יכול להביא בתנועה או בהתייחסות וככה הלאה? הגבה לכל מיני מצבים. תראי, זה עולם כל כך קשיר, מחול, שנדמה לי, עכשיו אני לא גמרתי, ליפוי של תהליכים. סגנון, מה זה סגנון? כן? לא צריך להיות... מה זה סגנון כירוגרפי? שאנשים יסתכלו, אני מדברת על אנשים שבתוך המקצוע, כי קהל תופס דברים, אבל אלה שעוסקים ביצירה מחולית, לדעתי הם צריכים לעבור את התהליכים האלה במודעות, או לא, או חלקית מודעות, כן? עכשיו, מה זה סגנון קלאסי, מודרני, לא חושב, ביון וחלוקה, מה, איפה אתה, הבחירה, איפה אתה צריך לעשות את הקולאז' ואז התחיל הקולאז' בעצם. והשנים האלה התחילו כל הקולאז'. עשה את זה הרבה, מה? שבדתי ניק, זה היה עם מוזיקה? חלקי, זה טיפוף חלקי.
הוא היה המנגן הפסנתר, אבל לא תמיד הוא ניגן, ולפעמים זה היה פשוט דפוף, ולפעמים שקט. מי עשה אז קולאז'ים? מי עשה? מרס התחיל לעשות קולאז'ים. הוא היה בעצם הראשון. ניק עשה באיזשהו מקום קולאז'ים. הם שניהם היו חדשנים מכל הבחינות, במבנה, בנושאים. הם הרחיבו את הדמיון שלנו למקומות אחרים לגמרי. בייחוד ניק, שהוא היה טוטלי לגמרי, ושהוא מעבר להיותו מורה מצוין, מפני שבכלל בניו יורק לא מלבד הג'וליארד, אבל בניו יורק מלבד הג'וליארד, ושם היו כבר סגנונות די מובהקים, כן? של מרתה, לימון וכך הלאה, לא היה בית ספר שהוא עבד על יצירה, על כירוגרפיה, על קומפוזיציה, היום-יום שהופיעו, בגלל שזו הייתה שיטה אחרת, כן? סגנון מטאפורי, שלמות, צורה פתוחה, צורה אימפרוויזטורית, וכמה הלאה. פרויקט מסביבתיים, שזה אני עשיתי מההתחלה, אז אני חשבתי שזה גם כן מעניין. ועכשיו מוזיקה כמובן, וגם הכנת הרמדן למופע. פה נדמה, תראי, פוקוס, איך... אתה יכול לעשות גם בלי, אבל אתה מוכרח גם להסביר, אני הראיתי לרמדנים שעבדתי איתם, שוב אני, דבר אפילו בינוני. ואמרתי, בואו נראה איך אתם, איזה משמעות אתם נותנים לזה, איך אתם מסתכלים, איך את... כל הדברים הקטנים האלה הם משנים לגמרי, ביצוע ויכול לשנה המון, המון. זה בעצם היה... זה בעצם היה בית ספר לכוריאוגרפיה. כן, אבל אני לא יכולה להגיד שזה לימדו שם, כמו שאני כותבת, כן? אבל מתוך זה, ומתוך זה שראינו בלי סוף דברים, כי התחילה תנועה ענקית בשנות ה-60. כל הניסיונות החדשים, הרחבה של אפשרויות, של מבנים, של תכנים, התכנים שלהם הם לא היו תכנים לא פסיכולוגיסטיים ולא דרמטיים מדי. הדרמה הייתה בתוך התנועה, בתוך המבנה. והם הלכו, למשל, ניק הלך לעולמות סוריאליסטיים איך להגיד, מדע בדיוני יכול להיות, וגם לאטאביזם, כן? למשל, הוא מתחיל בצורות כאלה שהם מאוד מתאים. וכולי וכולי. אז זה צריך לראות. כולם עברו אצל מאיה, מלבד ניק, כן? רוב הרקדנים שיצאו ככה, אחר כך הכירוגרפים, הם היו אצל מרתה גרהם, אבל הם הלכו בדרכם אחר כך. מלבד ניק, שהיה יותר מושפע באמת מהתפיסה האירופאית. הוא לא היה תמיד גם שהוא עבד עם ההניה הום. כן, הוא עבד עם ההניה הום, הוא התחיל, הוא היה בעצם מוזיקאית. כן. הוא התחיל איתה. היא הייתה באה, עוד שאני ראיתי את זה, סיפרתי לה. שהיא באה לראות את העבודות, והיא אמרה על זה. והייתה עבודה פעם ראשונה, אני לא יודעת איך לדבר אנגלית לא כך, לא משנה. והיינו מנתחים כל תנועה. למה אני אומרת מנתחים? כי זה חשוב לדעת לראות ולהצביע על דברים במחשבה שלך גם. ריקוד זה הכל, זה גם מחשבה. והרבה פעמים אתה רואה התחלות של מישהו שלא יודע לא יודע מה, הוא לא יודע לאן להביא את זה. הוא מנסה ככה וככה, או שחוזר על עצמו. אתה תכף רואה מישהו שאתה רואה, אפילו דבר לא נורא מוצלח, אבל אתה רואה שיש איזו מחשבה אחרי זה, כן? וזה אתה גם מפתח. כל דבר אתה מפתח. אתה מפתח את הגוף, אבל לא רק את הגוף, אתה צריך לפתח גם את כל ה... גם את הרגשות שלך, כן? ואתה גם יכול לדבר על הרגשות שלך. לכן אני סיבנתי את זה, אבל זה לא תמיד ככה, לפעמים בשיעור אחד אתה יכול להכניס כמה כמה דברים. אבל זה דרך מאוד ארוכה. זה מה שאחר כך, למשל, שומעים בדיר שורנס ולמד, בדיר שורנס ולמד. שרה לורנס, רק עשיתי ריקוד על זה, אז אני... שרה לורנס. קודש, כן. להחליף את... לא, פאולה, זה שרדה עם מרס. ויולה. יולה פארמר. פארמר. אני לא יכולה, אני בארץ. מנה, אני קוראי למשפחה, יש לי את זה. עשיתי הרבה ויתורים, כי פה יכולתי להקים להקה ושם זה. היו הצעות, אבל אני לא יכולתי, כי אני ברגע מסוים עשיתי להקה
שעזבתי את ניק, ועשיתי כמה רגדניות בעצם, שעבדנו יחד, מכיר בזה, ועשיתי את ההופעה בוואי. ההופעה בוואי הייתה מאוד מוצלחת, ובכל אופן קיבלתי ביקורות. מה, עם מה הופעתם? הופענו עם עבודות שלי. מה? אם אני רקדתי והציעו לי גם להפיע עכשיו את ברוקלין להכין תוכנית אקדמי וטורים לעשות, אבל הייתי צריכה להחליט או שאני נשארת כאן או שלא, כי כל דבר כזה חותמים לחמש שנים, זה לא, אתה צריך להחליט. ונכנסתי להיריון והחלטתי שאני חוזר בארץ. זה מההופעה הזאת בוואי שנורמן מורקר את התוכנית והזמין אותך לקצור את שפר? כן. אפילו לא יודעת אם הוא ראה את זה או לא. מה היה בתוכנית הזאת? היו כמה ריקודים. מה? היו, אחד קראתי חומות, מה השמות הריקודים. כן, שמות, על מה? היו, הנה, הקירות הזזים, אבל זה משתמש בזה אחר כך, בבת שבע. זה משהו אחר לגמרי, לרקד מזאת. אחר כך היו לי, היה לי סולו ארוך מאוד, שלוצ'אנו ברי הוא נתן לי את המוזיקה שלו. היה, איך קראתי לזה, את יודעת, כבר השמות, שמות זה לא דבר שבא דרך מההתחלה, זה שם, זה כאילו, אתה בא אחר כך, אני סוגרת את המקום. הייתה שלישייה, היה לי פעם ראשונה שהם גם קדעו הביקורות בניו יורק טיימס, השתמשתי בפורמר אבר, שעשיתי צורות, זה ככה היה חצי סטירי, חצי זה, עם אני הצבתי את התלבושות וגם צבעים היו לי מאוד חשובים אז אני, כשאני אבוא לתאר בארץ את העבודה הראשונה שנקרא תמורה אז יש לי אדום ושחור אז זה הגדר, אבל היא אדומה ושחורה זאת אומרת, יש, אתה, הצבע נותן גם משמעות אבל זה אני עושה אחר כך גם בפניקס, לבן ושחור זאת אומרת, לכל יש משמעות, גם לאור, זה לא יש משמעות, אני מחפשת דבר שייצג את זה, אבל לא, אני לא מייצגת כחול, אבל דבר שהוא נכון לדבר הזה, כן? אני לא השתמשתי עם סמנות למשל, אנחנו היינו עובדים בטייצי וקרעל, ואולי, איך להגיד? היום אולי הייתי עושה עוד דברים, אבל אז ככה, צריך לזכור את התקופה. איך בחרת רקדנים? מתי? בניו יורק. בניו יורק? בניו יורק? כן. מי שהיה מוכן. את חושבת שאני באתי ויכולתי לך גם בלהקות, יכולתי לבוא ולהגיד, יכולתי להגיד, אבל זה לא היה. מי שראה עבודות שלי ורצה לעבוד איתי, ומי שהיה מוכן, כסף לא היה, בלי תשלומים. עובדים כל יום? לא, אז הם עובדים אחרת, שעובדים, נאמר, ארבעה ימים בשבוע, אבל עובדים כמה שעות טובות. אני באתי ללהקות מקצועיות בארץ, ואנחנו לי פה חצי שעה ושם חצי שעה. זה פה לדואט ופה לקבוצה ופה, ולזכור שבאותו יום עבדו על חמישה דברים אחרים. זאת אומרת, זה לא שמתרכזים בעבודה מסוימת, אתה גומר, ואחר כך הם עוברים לעבודה אחרת. זה היו אז דעות רפורטואריות, זה לא צריך להגיד. אם היית יכולה לבחור רקדנים, איך היית מתארת את טיפוס הרקדן האידיאלי בשביל העבודות שלך, בשביל סוג העבודה שלך? בדברים האלה זה לא אידיאלי. יש רקדן בגלל הצורה שלו והאישיות שלו. אבל זה גם בחיים. וגם בגלל האפשרויות שלו, הטכניות וככה, הדרכות שלו. אז בואי נגיד שלפעמים אתה מוצא רקדן שהוא לא מוצא, ישנו רקדן שיש לו תכונות ליריות מצוינות, אבל חסר לו איזשהו משהו דרמטי, כן? עד שאתה מוצא רקדן שיש בו את כל האיכויות, תלוי באיזה ריקוד גם, כן? זה היה אידיאלי, אבל אני לא חושבת, איך אתה גם מוכר רקדן? אם אתה עובד עם רקדן, ואתה ממשיך לעבוד איתו, אז באמת נוצר הקשר, וזה הכי חשוב.
כשאתה בא ללהקה או לעצב, אתה מתחיל עם אנשים שאין לה מושג את התפיסה שלך ואת הדרך שלך, זה מאוד קשה. אז זה לא עניין של קשה, זה פשוט, זה לא, הם לא עושים מה שצריך. הם לא מבינים מה שהם עושים. וזה חבל. ובאת עכשיו, בארץ לא נתנו לך לעבוד מעלה. היה לך חודש, היית צריך להרים את זה. פה נותנים בערכת מסע, חצי שנה שהם יפינו 10 דקות ועוד לא מוכנים. את מבינה? היית צריך ללכת יום-יום ולהכין את הכל, זה לא היה אימפרוביזציה. לא משתמשו את זה באימפרוביזציה. כל כירורגרף הראה את התנועה, ספר את התנועה עד הסוף. אתה היית צריך לבוא מוכן. אז זה לקח כמה חודשים עד שאתה מגבש לך את הרעיון, ולא את הכל כמובן. חלק תנועתי אתה עושה, חלק בא בהקשר של מה שכבר היה. כל הדברים האלה הם גדלים וצומחים גם תוך עבודה, אפילו אם יש לי רעיון. יש דברים יותר מובהקים. למשל, בעבודות, שאם נתחיל לדבר על עבודות, יש דברים שהם מאוד מובהקים. בואי נגיד, לקחתי נושא, ברור, בשבילי, בתנ"ך, לקחת, את יודעת מה, יוסף בא לחלומות, כן? יש לי שם טקסט, יש לי, אני מחלקת את זה, אני יודעת את הסיפור, אני יודעת, אני ממקמת את הדברים מאוד ברור. עכשיו, יש דברים ש... או יש לי אחד הריקודים שעשיתי כבר על הלהקה שלי, שנקרא... לא. שנקרא... פוקליזה. בוא נעשה הפסקה לשנייה. אוקיי. נעשה הפסקה. ונתחיל לדבר על ריקודים שהבאתי. מה שרציתי לשאול מי לזה, בואי נכנס יותר לעומק היצירות שלך. למשל, היצירה הראשונה שמחנת בלהקת בת שבע, זה היה תמורה. תספרי לנו קצת על זה. תמורה הוא דואט לפי מוזיקה של מיוזיני, זאת אומרת, אני תמיד השתמשתי במוזיקה עכשווית. וזה היה לפרינציפ, או מוזיקה אסלאמית. ואני הרגשתי טוב עם זה, זאת אומרת, כי היום אתה כבר כולם שומעים את זה, כבר יש 1001 דברים, אבל אז היה רק הקלאסיקה כמעט, מלבד כמובן בארצות הברית ששם כבר היה, אבל בארץ היה. כי כשאפילו שרצו בבת שבע עוד פעם שאני אעבור, אז כתבו לי רק שלא תהיה מוזיקה סורמנית. בשבילם זה היה מוזיקה סורמנית. טוב, אבל זה אני, נעזוב את זה. כי אמרתי פעם אחת ואני לא אומר את זה יותר. עכשיו, זה עובד עם קשת. קשת של עוזי שרון, ואני פנה לי. ואני מצאתי עוד בניו יורק, בקנאי סטריט, אנחנו היינו הולכים לחפש חומרים מיוחדים שיעשו לנו את האקסטנשן של דברים, או בכלל לתת, ויש דואטים אינסופיים בעולם. איך אתה נותן מבע לדואט לא בצורה הקונבנציונלית? הצורה הקונבנציונלית יכולה להיות נהדרת, זה לא שייך, בכל פעם מחדשים. אבל הקשת היא, אני אקריא פה משהו קטן ותבינו למה התכוונתי. זה קשת ההתייחסות של הדמויות לכמרון בתמורות הזמן, זה הרינותי אז, שהם עוברים, היא בוחנת את העדידיות שביניהם, את היחסים שביניהם, והריקוד מרמז על התפתחות ההדרגתית של הכוח הרוחני שבנו שתי הדמויות האלה. ושינוי הבסיס מבטא את שינוי היחסים שחל ביניהם. וכך הלאה. זה, יש שם משמעויות סמליות גם בשבילי, זה מאבק הפנימי של כל דמות, מאבקה עם זולתה, זאת אומרת עם השני, מאבקה עם הכימרון, הכימרון זה דבר שאתה יכול לעלות עליו ככה, והכל מתרכז סביב הכימרון פחות או יותר, כן? כי נקודת השיא, יש לי כמה נקודות שיא במחול הזה, שיש איזה, יש דברים שקורים, אני מתחילה עם הוריזנטלי וורטיקלי. האישה שוכבת עליו, הגבר עומד, והיא לאט מתעוררת, מתחילה באיזו תנועה של... לא, של צורות כזאת.
גם פה אני השתמשתי, אמרתי קודם את זה כבר, שחור ואדום, אדום ושחור. והיא נשאלת אליו, ומתחיל דואט, מתחילים יחסים, מתחילים קצת מאבקים. אבל יש רגע אחד אחרי שהם חצו את זה, וקו הלאה, שהם מגיעים על, על הקצה הכימרות, כמו שאתה עומד על ראש פעם. ושם החלטתי, אני לא משתמשת במוזיקה. כי כשקורים דברים כל כך מיוחדים, צריך להיות שקט, אתה עומד על פער גבוה, למה אני מדברת על, על הנקודה הזו? כי הם מתאחדים לרגע. כן? כי כל איש הוא אחר, אישה היא אחרת, איך למצוא את הקשר ביניהם. אבל כל אחד צריך גם למצוא את הזהות שלו. רגע, זה מוקלט או לא? והפסקתי את המוזיקה, והם מתאחדים לרגע אחד, אבל בסופו של דבר היא נותנת כוח, זאת אומרת, התאחדות של, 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 של זוג נותן כוח, אבל האישה היא המוקבת יותר, ואני נותנת לזה, שאני ממחליקה מזה, והיא שומרת את צעדיו כמה לזה, אני רואה את התמונות, ויש את הסולו של הגבר, ואחר כך האישה שהולכת, אני משתמשת בכל מיני צורות בקשת הזאת, כי הקשת היא, היא מסמלת כל מיני דברים, מסמלת מיטת כלולות, מזבח, הר, פסגה, מקום מסתור, מחילה, סירה, זאת אומרת, וזה נותן, הדימויים האלה נותנים גם את ההקשר בינם. כמובן שהריקוד הוא כזה, אבל זה לא הולך לבד, אני בונה את זה מההתחלה יחד עם הכימרון. עכשיו אני מקריאה. השאיפה של כל דמות להגיע לשיווי משקל מסמלת את הרצון להגיע לאיזון פנימי שלה, ליחסים מאוזנים עם הדמות האחרת. הכימרון הוא האתגר, אבן הבוחן משהו. לא סתם עצם חיצוני, אלא מדד פנימי. המאבק הפנימי מושלח החוצה על עצם חיצוני בצורה מוחשית ודרמטית. אני יכולה לתאר עוד ועוד דברים. בסופו של דבר, הם הופכים את הקערה. יש רגעים יעד, ויש גם יש גם מאבק, יש שם כל מיני דברים בין, בין הזוג הזה, כן? והם הופכים, בסופו של דבר, הם הופכים את הקשת על פניה, הם עוברים אותה על הפשוט, ובסופו של דבר, הקשת הזאת מתנדנדת, אבל היא שוכבת בפנים, והוא משיט אותה הלאה. זאת אומרת, זה לא נגמר, כן? אלא אנחנו על גלי הים, החיים ממשיכים, ככה. אז אני נותנת לה דוגמה קטנה, איך השימוש בחפץ, אני קוראת לזה, זה לא חפץ ולא משהו של תלבושת, זה חלק ממהות המרחב, כי הריקוד חי בתוך מרחב. זאת אומרת, אם אני אלך אחורה, כן? אני מבטא משהו. אם אני אלך קדימה, אני מבטא משהו. זאת אומרת, והחפץ הזה, החפץ אני קוראת לזה, וכך קראו לזה, היו טענות. גם אנשים מאוד רשמו, אבל היו כאן טענות, למה המוזיקה נפסקה? אולי לא יצרתי מספיק בשבילם את החוויה, אבל יש כאלה שמאוד הבינו את החוויה הזאת. אז זה אין מה לעשות, זה ככה קורה בכל מצב שלא מעניין. אני לא יודעת מה שאת, לפי דעתי אמרתי לך בצורה קצרה מאוד את הדברים היסודיים של תנועה, לא? בהחלט. מאמי, איך עבדת עם הרקדנים? באיזה דרך? אני פשוט אמרתי להם מה לעשות. והראיתי להם. רק להם? כן. לא היה פה אימפרוביזציה. לא, לא. היו להם רעיונות או שהם פשוט ביצעו? לא, לא. אני באמת באיזשהו מקום הם לא היו הרקדנים,
ועשו מה שביקשתי והראיתי לב, או שלפעמים לא עשיתי זה, נאמר שהוא קופץ, אני יודעת, ואני רוצה שהרגליים שלו יעמדו באיזושהי צורה מסוימת, או שהם צריכים לקפוץ מעל וכל זה. אז זה אני אומרת, אבל אני מאוד מובני. מי רקד בתמורה? ריבה שיינפלד ורחם מור. אחר כך רקד את זה גם יאיר, אבל זה כבר בתקופה שהם... זה ריקוד שהיה עשה גם הרבה סיורים, גם היה בניו יורק. מה משך הריקוד? ופעם אחת רקד את זה גם ביל, לוטר, זוכרת? הוא היה רקדן כביר. שואלת אותי, מה זה רקדן אופטימלי? א', הוא היה רקדן. נהדר. בית, הוא גם היה רומח, זאת אומרת, היה לו סנסטיביות. בעיניי זה היה פעם אחת, הוא החליט שהוא רוצה לעשות את זה, זה היה בגרמניה. ומזה הכי אהבתי. אבל זה לא קורה בכל מופע. יש מופעים בינוניים, ויש מופעים שפתאום משהו קורה. וגם בצורה, זה פתאום קורה. המסתוריות הזה של האור, או גם לפעמים סולו של מישהו, זה פתאום חי נכון. כי אומנות המחול היא אומנות חיה. עכשיו, אני יכול לעשות את זה בצורה די אוטומטית, ואני יכול לעשות את זה בצורה שאני חי את זה עד הסוף. דברים או שכל רקדן לפעמים עובר את זה לכך. טוב. את דיברת עם רקדנים על ה... רגשות שלך לגבי הריקוד, או מה הריקוד מייצג בשבילך? אני לא יכולה להגיד שאני עשיתי פסיכולוגיה גדולה. לא. אני אבל הסברתי להם באופן כללי את הצורה, אני אומרת, למה באתם הנה, כן? מה החצייה שכל אחד עושה? אבל כמו שאני מקריאה לה, זה לא היה. זה כבר סיכום עם תזכרי, שאדם עובד, זה הרבה באינטואיציה שלו וכבר, כל הידע שלו וכל ה... מהלכים שהוא עשה, כשהוא מגיע לסכם, אז יותר קל לו, לא בתוך העבודה עצמה. עכשיו, איך התהליך? התהליך, יש לך, אתה יוצא מנקודה מסוימת, יש לך כל מיני רעיונות, ככה וככה, אבל בתוך העבודה זה זורם, אם זה נכון. אחר כך לפעמים אתה צריך להוריד פה חלק וזה הם לא יכולים לעשות, זה לא נראה, הבחירה היא מאוד חשובה וכו'. הריקוד השני שעשיתי בבת שבע זה היה לירק אפיזוד שבו השתתפו כבר יותר אנשים וזה היה בנוי על קירות שהם היו כמו ספר פתוח. שוב פעם אני משתמשת בשינוי המרחב. לא חפץ. יש קיר אדום אחד שעומד, ששם הסוליסטית. ואני מתחילה בשלישייה. השלישייה הזאת היא שלוש בנות. אסתינה אלה, אם את יודעת, כי הם עוד בסביבה, כן? גבי, אני לא יודעת מה זה. ורמדנית שחת חלחה לאינטרנט. איב אוסקר. והם עדיין בתקופה של, אני קראתי לזה ילדות, אבל שם יחד. בילדות עדיין אתה לא מזוהה אינדיבידואלי כל כך, אוקיי? אז אבל מה? בתוך השלישייה הזאת קוראים כל מיני דברים, הם יחד, אבל זו פונה לכיוון אחר. זו פה, זה הנה אקורדים כאלה של, של, של צורות ושל כיוונים ושל תחושות, אבל הם יחד. ומתוך זה לאט לאט הן מתפזרות, כן? והן יותר דרמטיות, ואז נכנסים הבחורים, אני חושבת, שם יש זוגות, ונכנסת הרקדנית הראשית, רינה, שהיא בעצם כבר מעוצבת בתהליך מסוים של התהליך, כן? ואז, אני לא אוהבת לתאר את זה יותר מטעס, אני רואה בכל אופן יש לה סולו, עוברת כל מיני חוויות עם הקבוצה וככה הלאה, ובסוף היא נשארת שם למעלה. אתם מבינים שבאיזשהו מקום, החלל מאוד עובד אצלי, כן?
יש תמונה, אפשר לראות את זה, אבל חבל שלא רואים את המחול הזה. זה גם כן הופיע בניו יורק, ואחר כך, הריקוד השלישי, זה היה טלטלה, זה היה תוך מלחמת יום כיפור, אבל בסוף של מלחמת יום כיפור, הייתה טלטלה גדולה בארץ, אבל לא נכנס לפוליטיקה, זה הכל משפיע עליך, מה שקורה, גם בחיים האישיים שלך וגם בחיים מסביב. ופה אני בניתי את הקירות הלבנה לעוזי שרון, אבל בעבודה השלישית אני התחלתי התחלתי לעבוד עם דוד שריון. ואני חיפשתי שוב פעם אותו דבר שאמרתי לכם, שינוי החלה. דוד לא הבין את זה בהתחלה. זה היה מאוד... כן, אני... כל הריקודים שלי, אני רואה את זה. ואני לא חשבתי על זה כשאני אומרת לה שינוי החלה. אני עבדתי הרבה עם תלמידים על, על חלמים. זו עבודה הכי מעניינת שלי, מה שאני לא משנה. מצאנו בסופו של דבר, הגענו לשני משולשים ענקיים שאפשר להזיז אותם, אמרתי, אצלי הכל דינמי, אצלי המרחב הוא דינמי. זה אותו דבר שהתחלתי עם עוד בסטודיו שלי, כן, הוא דינמי. ועומדת שורת אנשים, והם עצמם פותחים את המשולשים הענקיים האלה, שהם חרוכים, הם גם כן כסף פח, שכולו נקבים, כן? זה, איך נגיד, זה אומר משהו. בטלטלה, מוזיקה הייתה של פנדרצקי, צימרמן, שתי יצירות של פנדרצקי. קשה היה לרקדנים עם המוזיקה הזו, אבל זה מה שאני החלטתי. וגם במוזיקה, לא אמרתי את זה, אבל ולראות אפיזוד, כתב לי מוזיקה צבי ארני. גם היא הייתה קצת לצורקנית בשבילנו, אבל לא משהו. עכשיו בזה, במקרה אני ראיתי את צבי ארני, אז הוא אומר לי, תדעי לך שהיצירה הזו, שלא הלכה כל כך קלות. תמיד ההתחלה שאני עבדתי, שיתפתי פעולה, זה לא הלך כל כך פשוט, כי אני לי די, אני יודעת מה שלא, וגם די ברור לי לאן אני רוצה לחתור. וזה צריך לאט לאט למצוא את ההבנה, את הרגש, את ואת ההבנה עם, עם זה שאתה מדבר, זה אחד תלוי בשני. ואני מוכן לומר שבסופו של דבר, עם כל מי שעבדתי בסופו של דבר, הגענו לדברים שסיפרו אותי וגם אותם. אני לא מספרת על הכל, בטלטלה יש שם, זה קבוצה, יש טלטלות רבות בחלק הראשון, חלק השני אני בכלל זורקת אותם לחלל אחר לגמרי, שהוא חלל אישי וגברים ונשים, אני גם חלקת אותם קודם בחלק הראשון, אני רואה נשיות וגבריות, זה אצלי עובד תמיד, יש שני מינים, הם תמיד, הם יחד, אבל הם לא, הם גם שונים. אחר כך אני נותן המשתות בחלומות שלה, כן, יש לי כל מיני דימויים שם, יש לי דימויים שהאסטרונוטים, כמו שהם, אין להם משקל, הם נוגעים ולא נוגעים, אבל הם עושים דואט. אז זה גם כן מראה על משהו. זאת אומרת, הפעולה מראה על החוסר ממש של החום שלהם, אבל אין יחד. זה, אז מה, הפעולה היא, אני לא מראה שיש דרמה, או כן אוהב אותה, או לא אוהב אותה, ובוגעת, סתם אני אומרת, כן? זאת אומרת, הדבר עצמו הוא בשבילי המביע, היה אז. ויש לזה שם הרבה מאוד דברים, שלישיות וככה הלאה, ובחלק האחרון זה פורץ, ומגיע רגע מסוים שהם מחליפים את המשולשים הענקיים האלה, כאילו ספינות חלל כאלה, וזה יוצר פירמיד. עכשיו, עם קצת פתח. הפירמידה זה בשבילי סמל ליציבות. לדבר שהוא נמשך לאורך שנים, כן? לדבר של יציבות, כמו שהם פתחו את המרחבים האלה. והרקע זה היה מדבר. אז תבינו, הדימויים שלי באים מהתרבות שלי, מהנוף שלי. זה עובר אצלי בהרבה מאוד דברים.
אם ישאלו אותי, אבל אם אין. אבל אני מצאתי את זה. אני לא חשבתי את זה, יש לי כן. ואז יש האישה, יש הגבר, יש דואט של אהבה, יש גם שמחה קצת, ועל זה מתנפץ לאט לאט, והם נזרקים לטירות. ועכשיו תראה, אבל בסוף הם נשארים כאילו למעלה, שהם לא פה ולא שם. אבל לא יכולנו לעשות את זה בסוף בגלל תורה, בסוף הם יחד כמו שהם התחילו בשורה ארוכה קדימה אל הקהל. זה הקהל פינג, אפשר היה לעשות את זה. אז כל דבר הוא גם אפשרויות, מה אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות. הדמיון יכול ללכת למקומות שאי אפשר לבצע בכלל. טלטלה, גרמנים פרצו את זה לצלם, לא יצא. ימיני לתה באותה תקופה. הריקוד הרביעי זה היה מונוגרמה. אחרי העבודה הקבוצתית הזאת, שקראו כאן כל מיני דברים, אמרו עכשיו, שקל. עכשיו אתה עושה סולו, ועשיתי סולו לרינה שפט, שנקרא מונוגרמה. פה גם כן עבדתי עם מוזיקאי שכתוב לי, שגיליתי אותו דרך אגב, הוא עוד לא התחילו רק בארץ, הוא עושה קוביטמן. וכמובן אני רוצה משהו בחלל, אז עבדתי עם דוד שערי, הוא עשה לי מין כנף גשר כזה ענקי, שיש לזה קשר עם המחול, כי היא עוברת את זה עם רגעים מסוימים, היא מטלטלת, לפעמים היא נתלית. יש איזה קשר בתוך הבאות הרגשיות שהיא עוברת. ויש להישה על כל המצבים שלה. של החרדה, של התאירות, של הסרגשות שלה, וכמה הלאה. זה בנוי מחלקים חלקים. בסוף אני אומרת את זה די חזק. זאת אומרת, היא עוברת תהליכים מסוימים, אבל היא מתחזקת, כן? מבחינה של התנועה, מבחינה של הזה. גם בהתחלה היא יוצאת לדרך מחוזקת, אבל לאט לאט פעמים. צריך לראות את זה. כן, אני אגיד עוד מילים, ויש לי ביקורות מצוינות, יכולה להתאים, לא יודעת, לא. הריקוד החמישי בבת שבע, היה לי איזה רעיון עכשיו לקבוצת תירסותי. זה החצר האחורי שלו, אני רק אסדר את אותו שהוא לא פחות חשוב, וזה מה שקרה, אני לא מתחילה להיכנס לעניינים האחרים, אלא כאן בת שבע, בכל אופן. אני רציתי לעבוד עם יוסף טל. יוסף טל הוא גם היה ידיד שלנו, וגם בעלי בנה לו את המרכז למוזיקה אלקטרונית, ואיתו היה תמיד נורא מעניין, שיחות ברומו של עולם, כאן יכולתי ממש. אתה יכולת לנתח, יכולת אתמול שישב אני יושבת עם צבי, אנחנו מדברים מה זה פוסט-מודרניזם, מה... יש עם מי לדבר, צריך איכשהו להפיק דעות, לא רק לתת איזה הרצאות, אני יודעת, הרצאות אחר כך. טוב. והוא כתב לי, הוא אמר, אני לא יכול אבל בלי, אני לא יכול בלי אלי רז. והוא כתב אופרות, והוא צריך היה תשתית. ואני אמרתי לו שהייתי רוצה, תמיד יש לי איזה התחלות והתפתחויות מסוימות, כן? זאת אומרת, משחקי ילדים עם כל מיני דמויות וככה הלאה. הוא כתב ליברטו, וטל כתב לו את המוזיקה על הליברטו, כמובן שברגע שזה נפר למוזיקה וליברטו, זה דברים משתנים, זה לא כמו שכותבים, כן? שהנה הגיע עכשיו המשוגע, לא משהו. אז... ואני התחלתי לעבוד, אני סיפרתי לכם את זה. אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי. זה היה כבר שלושתם ריקוד. זה היה קשה. אוהד נערי נתתי לו אז את ה... את ה... את ה... את ה... קרדן אנושי. כולם בדרך כלל צריך לזכור שבת שבע לא לקחו כירוגרפים בחוץ, רק אלה שרקדו בתוך הלכה, עשו עבודות. ואם היה בא בכלל מישהו מבחוץ, שהיה ידוע, אז כולם רצו לעבוד איתו. איך להגיד לך, אני לא יודעת אם...
לא אהבו אותי, כן אהבו לי בת שבע, אין לי מושג, זה היה תגיד לי ריקה אולי בעצמם. זאת אומרת, יש כאלה שכן, יש כאלה שפחות, לא, אין לי מושג. והגענו למצב שאי אפשר היה להמשיך, כי בא החופש שלהם, ואני רציתי לגמור את זה, אבל מכיוון שחלק היה גם מנכ"ל שם, בקיצור, פנחס פוסטלי שהיה מנכ"ל, גם רגע אני רק אמרתי משפט, אמר, את תתחילי לעבוד ואחרי חודש עם התחלת העונה. וגם בא מנהל אומנותי חדש. כן, עכשיו, עונה חדשה. מגיע פולסן אל סאונו, מניו יורק, שאני ראיתי עבודות שלה. בניו יורק אנחנו ראים את כל הריקודים. זאת אומרת, את כל המינים והסגנונות כשאפ שם. והחליט שכל התוכניות לעונה הבאה, הוא מזיז הצידה ויבוא... ויעשה את העבודות שלו. זאת אומרת, אמרתי, אוקיי. צריך לזכור שבריס ורסי כל הזמן אחריי מבקש ממני לעשות עבודות לבדו, אבל אני אומרת לא, אני הבאתי בת שבע וזהו. בכל אופן, בריס שמה אמר, טוב, אני מוכן שתעבירי את זה לבדו. עכשיו, צריך לזכור שבבת שבע היו מגדלים יותר מבוגרים, שאיתם אפשר היה לעשות משהו, ובדור יותר צעירים. גם פחות לטעמי, לא משנה, כן? אבל יש עוד מגדלים שהתחלפו הרבה מאוד, והרבה אנשים באו והלכו. בקיצור, אמרתי בסדר, כי אני לא נכנס לדברים, אני רציתי לעבוד. היו לי כל פעם רעיונות חודשים וזהו. אז, ודוד עשה תפאורה מדהימה, שוב פעם, מין הרים כאלה, אבל שאפשר לעבוד עם זה. תמיד היה לי איזה גבעה. יש לי הר, אני מעמק ישראל שטוח, אבל יש לי את הרים גלעד ואת הר גלבוע, והעליות עליהם היו מאוד משמעותיות. זאת אומרת, יש דברים שנטמעים בך מילדות. גם בקצב, גם במרחב וגם הלאה. לראות את, להיות בעמק ולירח מלא ואתה רואה את הרגליה. אי אפשר להסביר את החוויה הזאת, זה כל כך חזר שנשאר לך תמיד. אז לכן זה עובר. אנחנו גם גדלנו, אנחנו לא גדלנו במשפחה, אנחנו גדלנו בחברה, מה שנקרא, חברת ילדים. לכן העבודות שלי הן, יש שם גם הרבה דברים חברתיים, מה שנקרא. זה אחד הדברים שרציתי לעשות ב... אני לא יודעת אם אפשר לקרוא לזה חברתיים, אבל יחסים בין אנשים, זה היה חשוב מאוד. זה לא היה, לא היה לאן ללכת. אתה היית או בודד, כן? או יחד, כן? טוב. לפנה. שבבדו רצו שאתה עושה את זה. אז אמרתי לבדו, הביאו את זה לילדי והם לא אישרו לי בלהקת בת שבע להעביר את זה. פעמיים, שלוש, לא היו מוכנים להעביר את העבודה. אמרתי שלום, למה? ככה. סתם לעשות צרות, זה כמו שאחר כך, שהזמין אותי בפומבידור סנטר, אז הוא לא היה מוכן לתת לי, זה החבר של הפיל, את הקשת. ואז אנחנו הלכנו עם טוריה, מפני שזה היה, הקשת עמדה באיזה מקום עלוב, הצמחים עלו עד אינה שאי אפשר לראות את הקשת. הם לא היו משתמשים בה לעולם, אבל לתת לו. אמרתי, אני אקנה את זה ממכם. לא. על זה, איך נגיד, על צרות העין, אני לא אתחיל לדבר, אני רק אומרת שזה לא היה כאן. באה עם הצוריה הזאת, ואנחנו הוצאנו את זה, ואני החלפתי אותה, וניקיתי אותה, וסידרתי אותה, ואחר כך נתנו לי אותה, שהייתי, רציתי לעשות תמורה גם בגילור סנטר. ואז, אני אמרתי, אני אחזיר את זה. ואז חשבתי שיהיה לי המשכיות מסוימת, כן? זה היה אחרי שהקמתי את הלהקה, אחרי בדור, שהקמתי את הלהקה שלי. והוזמנתי, אני לא היה לי אפילו כוח, הוזמנתי לשם,
אבל זה נדבר אחר כך, בואו נעשה סדר בזמן קציפה. והם איימו עליי במשפט, שאם אני לא אחזיר את הקשת, הם יתקעו אותי במשפט. אמרתי, תודה רבה, תקחו את זה. עוזי אמר לי, אני אבנה לך את השעת, אבל אני לא בנה. טוב, נעזור. לחזור לבדור. בדור, כן. אז אני עשיתי עבודה חדשה שנקראת פריזמה. בפריזמה אני פשוט לא מתחילה בחלל. למה? כי תמיד יש לי, אני אומרת, תמיד יש לי, האדם יוצא מאיזשהו מקום, הוא בא מאיזשהו מקום. אין אדם שנפל לחלל, כן? לכן תמיד יש לי, כי בפריזמה אני משתמשת כאילו בשיירה כזאת שעוברת, מעל מסך טרנספרנט, טול, שהוא היה גם קדימה וגם אחורה, ומאחרי הטול יש שדה צבעוני שהוא בעצם ממדרש. זה היה מאוד יפה. מה אני עושה? אני פתאום מחלקת את החלל למשטחים. ודוד שעשה את העבודה. דוד שריר. דוד שריר. וקופית מים, ואני אמרתי לו, עכשיו ככה. אנשים באים, זאת אומרת, אני מסבירה, אבל אני לא יודעת אם זה. אנשים באים מאיזשהו מקום. איך היו מכנסים, למשל, בקיבוץ? היו פעמונים. הוא אמר, הביא לי את הפעמונים מרוסיה. וזה מתחיל עם פעמונים כאלה, דום, מאוד יפה. והם עוברים מאחורה בשיירה, ובאים קדימה, ואחר כך אני משתמשת בזה בכל מיני מובנים. זאת אומרת, ויש קבוצתי, ויש בנות, וכל הזמן הזה, למשל, אני אתן משל אחד, שמירי רקדה שם כסוליסטי, ויש לה סולו, והגברים באים מאחורה, והרלייף הזה שהתחלתי אי פעם שם בסטודיו, הם עושים, רואים אותה קצת, הם קיימים אצלם הראש. תבינו, אני כאן, מאחור המסך יש מישהו. עכשיו, מבחינה תיאטרלית, הוא נמצא איתי גם. אתם מבינים מה אני מתכוונת. זאת אומרת, למשל היה דואט. בדואט יש אישה שלישית שעומדת אחר המסך. זה מין הד כזה, או שזה קרוב, או של, אפשר את זה הרבה פירושים. והיא נשאבת אליהם, אבל הם לא מבחינה שרואים את זה, כן? אלא זה חלק מהעניין שאחר כך הם באים ו... איך להגיד, זה תהליך שלם. זה נגמר, אני לא... זה נגמר במין תפילה כזאת שיהיה מהמסך וככה הלאה. זה היה פריזמה. אחר כך היה הוא והיא. סתם איזה לג'נט וליהודה, שזה הגולם הגר על יוצרו בעצם התכוונתי, ודוד שריר עשה את השעון הגדול, מפעילים אותו, המכנים, והיא גם מכנית, והוא מפעיל אותה, נותן לחיים, ומוקדים ביחד, אחר כך שיפטץ, או כשהיא משתלטת עליו, נותנת לו נשיקה, והנסיך הזה נהפך לא הנסיך, זאת אומרת, לא הנשיקה של הנסיך ניתנה לה, אלא לדיוק הפוך. והיא בעצם משתקת אותו, ובסוף היא לא חשוב יש שם, ובסוף היא עולה על המגדל, על השעון הזה, כן? היא קיבלה חיים, היא קיבלה שליטה, מי שולט, והוא למטה, או ככה כמודע. הוא עובד. אם יש לכם שאלות, הלאה. הוא והיא, אחרי זה, מה עשיתי? ירושלים. ירושלים היה גם, אני לא חושב שזה היה, אני לא זוכר עוד כמה שנים. אחד ירושלים. פרסי הפסקה שלך. אין הרבה קוריאוגרפים בארץ שעבדו עם להקות שונות. ומעניין אותי לשמוע ממך מה בעצם היה פייחות עבודה, נעבוד עם בת שבע, עם בת דור,
נגיד לי, עבדת גם בלהקת הקיבוצים, או... לא רציתי. לא הרבה פעמים, אבל אני לא הייתי, הייתי פה עסוקה נורא. אתה יודעת, זה לנסוע לשם, צריך להיות שם, יש לי ילדה לגדל. כן. גם עבדתי דברים אחרים דרך אגב, בגלל. כן. אני רק כולי ביטה, אבל לא, כן. אבל איך היה מבחינת איכותית? תראי, מבחינה איכותית, אין ספק שבבת שבע היו רקדנים, הרבה יותר מעוצבים מבחינה של ריקוד, מבחינה של אישיות, מבחינה של ניסיון, יותר מבוגרים, ויכול להיות יותר קרובים אליי, כן? ואני חושבת אבל מה, לא היו גברים מספיק, זו הייתה הבעיה. והיו מתחילים גם, זאת אומרת, זה היה תערות של אנשים באמת מקצועיים מאוד, והם מתחילים. אבל במדור, היו להם כמה רקדנים, אבל לא באיכויות. ולא מספיק, לא מספיק ניסיון, כי שם צורת העבודה הייתה מאוד, מצד אחד קבדנית, מצד אחד, לא יודעת, היא לא הרסנית, אבל מצד שני היא קבצה אותה מאוד, הם לא הרשו לעצמה גם לתת יותר וככה הלאה. וגם, אבל הם היו מאוד ממושמעים, מבחינה הזאת, היה יותר קל לעמוד עם בדור, לא היו יוצאים באמצע של חזרה מישהו. ואני לא מורתית, לא, לא. אבל הם היו מושלעים. וזה עכשיו, גם בת שבע הרי נבנתה על אותה צורה שאחר כך בבדור מבחינה עשויית. דקת רפרטואר, סקדול של כמה זה, גם בבדור הביאו רק קטנים. אני עבדתי, כשאני עבדתי אתכם, תמיד היו כירוגרפים במעלה הראשונה, שהביאו מכל העולם. והייתי צריכה להתמודד עם זה גם. והתמודדתי, אני יכולה לספר לכם סיפורים, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו. וגם קרה בבדור. בבדור הביאו גם כן מיטב כירוגרפים מבחוץ. ושם גם בכלל מאוד מהר. אז זהו, אז זה לפי דעתי משנה את זה. אבל היו להם גם יותר אמצעים. בבדור מאשר בבת שבע, זה גם צריך. גם לא, שהמחלטות לא הלכו עם חשבונות כל כך כמו שבבת שבע. מישהו שכל אחד שרצה ככה ורצה ככה. שם הייתה החלטה אחת, גרועה או לא גרועה, לא משנה, אבל הייתה החלטה. ומצד שני הם הלכו לקראתי, הם הלכו לקראתי. אחרי שאני החלטתי להפסיק שם, זה לא, לא, בת שבע מאוד מאוד עשתה שם. אבל זה לא משהו, הגיע הרגע שאי אפשר היה טוב לעבוד ככה. זה היה עבודה האחרונה שלך בירושלים? לא, מה מפה? בואו נתחיל, קהל תחשבי. אני רציתי לשאול מיר הלב על החומר התנועתי של כל העבודות, כי אני שומעת מהתיאור שלך שכל נושא, תמיד יש נושא איזשהו, והחומרים התנועתיים הם קשורים בנושא. את יכולה לזהות איזושהי שפה תנועתית שאת משתמשת בה, איזה סוג של vocabulary? יש, אם אני אסתכלת על המחלות שלי בפרספקטיבה כמובן, אז יש באמת משהו אופייני, אבל אני מאוד מתאימה את זה גם לסימה של הרגדנים, אין פה מה לעשות. זה לא שאני באה ונותן את השפה שלי, לרגדנים האלה יש לך סימנון מסוים, יש להם שיעורים, שבשיעורים האלה עובדים או על מרטגרם או לבלט קלאסי, או לא משנה, זה מה ש... זה בדרך כלל היה. אז ככה שהרגדנים הם גם עוברים מסגנון לסגנון. הרי לפני שתי דקות הם עשו סגנון אחר, אתה מוכרח ללכת לקראת רגדנים, אחרת אתה לא יכול לעשות את זה. בייחוד בשתי להקות כאלה. זה לא רגדנים שלי. וכשכבר החלטתי להקים להקה משלי, הרגדנים שעשיתי זה רגדנים שבאו בבית הספר, מפה גם כן. אני לקח קצת זמן עד שבכלל אפשר לפתח משהו גם לרגדנים. אני רק אומרת שלא, לפומפידור היה, אבל הם באו בזה, אבל הם באו גם כן בסגנון מסוים. פה אתה צריך קצת, אם את שואלת אותי על עניין של תנועה אופיינית, סגנון, הסגנון שלי הוא לפי מה שמתבקש באותו זמן. אבל הרעיון שלי הולך, הקונספט שלי הולך, הדברים האלה הולכים. לא יכולה להגיד שהיו לי, היו לי בוודאי קצת, אבל לא, אולי לא מספיק, אולי רציתי יותר.
אני גם זוכרת, כשהייתי מראה לדברים, אני זוכרת זה בדיוק, זה ביותר עם הלהקה שלי. הייתי מראה לדברים, רק את יכולה לעשות את זה. כי זה לא שייך לסגנון מאוד מסוים, ואני הייתי. טוב, זה פרח. עכשיו אנחנו נגיע לירושלים, אנחנו נספיק ויש פה אותם. עוד טיפה, בים. ירושלים, זה היה לפי סימפוניה של, של סתר, מזמור לירושלים. ככה אני קראתי לזה מזמור לירושלים כזה. אבל זה נקרא, זה לאורקסטרה ותזמורת ומקהלה, לפי פסוקים מהתנ"ך. של ישעיהו ושל ככה. וככה שהיה לי תבנית ללכת איתה. גם תבנית רעיונית וגם תבנית צורנית, כן. כי אם אתה עובד עם מוזיקה, אני בכל אופן, כשאני כותבים לי זה משהו אחר. אבל אם אני לוקחת מוזיקה כתובה, אני מאוד מתחשבת בזה. ובאמת ההתחלה הייתה בהתחלה החלק שאני לוקחת את כל הקבוצה הגדולה שיושבת ומסתכלת כאילו לתחום לזיכרונות, לזה. והם עולים, ואחר כך זה מתחיל להתפצל, ואחר כך מגיעה הקינה, ואחר כך מגיעה... צריך לראות את זה. זה דרך אגב סולם לטלוויזיה, וזה אפשר לראות, וזה גם... גם פה אפשר לראות, זאת אומרת, בספרייה אפשר לראות את זה יותר טוב. וזה לא דווקא הריקוד הכי אופייני שלי. זה ריקוד שזה נעשה לדבר מאוד שהיה חלק מהתרבות שלה. ואני אקריא פה רק מה שהרעידו אותי הרבה על זה, אז אני מתכוון להיות קליטות שלי. הוא מתייחס לדימויים מסורתיים המתעוררים מן הסבל שבלב. בשבילנו ירושלים היא לא מיתוס. היא הייתה מציאות וגם מיתוס. סמל ומוקד. מיתוס המבוסס על זיכרון קולקטיבי והקשר החזק לירושלים. המרכז הרוחני שעובר מדור לדור. אנחנו התחנקנו כך. היסטוריה רצופה של סבל, תקווה וגעגועים, ואנחנו זוכרים כמובן את כל המלחמות שלנו, שזה גם כן חלק מהזה. ואנחנו היינו, באמת, כשאני הייתי נערה, רק התנ"ך היה לנו בבית. כי לא היה, אי אפשר היה לקיבוץ. זאת אומרת, קיבוץ בכלל לא חנו. היו מחליפים ספרים. אבל אני עשיתי עוד מילדות הרבה דברים על תנ"ך, כי זה היה הנושאים. אבל התנ"ך היה חלק אורגני מן הנוף הקונקרטי שלנו. כי היינו הולכים, אומרים, פה יהושע נלחם, ופה הייתה השירה הזאת, וגם המורים היו כאלה. הראשוניות שבתנ"ך, הריאליות, זה היה ריאלי בשבילנו, עוצמת השירה, סוד הצמצום. ודבקות בערכים בעלי משמעות, שזה בכלל, אני רואה שזה בא באומנות הישראלית יותר כאן. תשלובת מרתקת זו של קרבה לתנ"ך בצמיחה בארץ חלוצית מודרנית, הפתוחה על השפעת עולם הגדול, וזה תרם לייסודים. סליחה שאני לפעמים משתמשת במילים גבוהות, היום פה לא מדברים ככה, אבל אין לו שפה של תנ"ך. אני זוכרת שפעם הייתי, אני אוהבת לכתוב ככה לזה, הייתי אצל ארנון, אצל יהודית ארנון. ואחרי שהיא רבתה לי, ודיברנו וכל זה, הבטחתי לה שפעם אחת אני אבוא לשם, זה רחוק. אני לא כל כך אוהבת, ניסה או לניו יורק או... אז כתבתי לה משהו עליה, ועל המקום, היא לא הבינה אף מילה כמעט. לא חשוב. ואני אומרת את זה שאתה ישראלי, אתה נולדת עם זה, היום החבר'ה לא מדברים בשפת התנ"ך, אבל אנחנו, הכל למדנו בעל פה, טוב. עכשיו, מגיע, אנחנו בירושלים, בקטע אחרי נחמו, מגיע ההתפזרות לגולה, לא לגולה, יש יציאה כזו של... ואחר כך יש את הארו-ארו על היסוד בה, זאת אומרת, החריבו אותה.
ושם אני עושה מין דואטים כאלה של התעללות בגבר עם נשים, ואני אפילו מפשיטה אותם רגע אחד שם ברקע. בינתיים יש זוג שהוא עובר, אבל המסות הגדולות שאני משתמשת, הן תמיד, לא תמיד, אבל לרגע מסוים מישהו יוצא, נותן איזשהו הט לדברים האלה, ואחר כך עלי לחתוק, זה הכל לפי טקסט שאני מאוד אוהבת, והם עוברים את השלם של החלק האחרון לפי הסימפוניה של עלי לך מבשרת ציון, הרי לי קולך, ככה הלאה, הם מחליפים תלבושות, כל הקבוצה, זו אחת שנשארת ישר. מחליפים את התלבושות, הרקע, מה שעשה דוד, הוא עשה צייק שכולו מין, איך להגיד, יוטה כזאת, היא שרופה טיפה, כן? ובחלק האחרון הוא עשה כמעט כמו טלית לבן, עם שני קווים שחורים. וגם החליקו את השמלות למשהו יותר. זה ריקול שהשתמשתי בשמלות, כי זה לא הייתי ממני, זה לא מודרני. זה בתקופות ההן. אבל זה כרגיל הלך לקרב אחר יותר. אין מה לעשות. יש לתת את זה כמו בקום. מי רקד את הריקוד הזה? בדור. כמעט ולא רק דו איזה, כי יש פה סיפור שאני לא אכנס אליו. החליקו רקדנים לקראת הסוף. ואחרי זה, וצילמו את זה לטלוויזיה כמובן, ואחרי זה, בריקוד אחרי זה, עשיתי בעל החלומות. היה כנס שלה, של חילי תנ"ך, מה שנקרא, בירושלים, ובאו מכל העולם. דרך אגב, בין לזה ובין, זה היה, אני הוזמנתי ל-CIDD, שזה איגוד הכירוגרפים הבינלאומי, שנפתח הפעם הראשונה על ידי יונסקו, בניו-יורק, ואני הייתי בסוג המשלחת ישראל, משלחת, אני, כל מדינה שלך אחד, כן? ואתה היית צריך להכין נאום גדול של המדע, אבל הכנתי, ועכשיו פגשתי את בינה ברוש, ופגשתי הרבה מאוד כירוגרפים, זה הייתה לי חוויה גדולה. עכשיו, הלכים, כשהיה כנס התנ"ך, הגיעו כמה אנשים, זה שהקים את ה-CIDD, וכך הלאה. ובמובן מסוים, אחרי שאתה מכיר אנשים, קשה מאוד איך הם יגידו. נתן, ידידות איתם, מדברים וככה הלאה, ופעם השנייה הם רואים את העבודה שלך. לא, אז זה ישנו גם כן, זה היה כזה. בעל החלומות, ואני בחרתי את הסיפור של יוסף. יוסף ואחיו, אני רוצה שזה אחד הסיפורים המרתקים בתנ"ך, ואני אומרת את זה בקיצור רב. הייתה לי התלבטות איך לעשות את זה. ואמרתי לעצמי, בסופו של דבר, אני אקח את הסיפור שלו פשוט, כי אין אגדה, ומתוך הדברים יוצאים. זאת אומרת, שאני לא עושה איזשהו קטע אחד, אני יודעת מה, במצרים, או בקטע אחד, אלא אני ממש עושה אפיזודות, ורואים מה הוא עובר, האיש החולם הזה, כן? שהסביבה מקנטרת אותו, עוברים שם הרבה דברים, כן? וזורקת אותו, ומוכרת אותו, ומה שהוא עובר. זאת אומרת, אז בחרתי 12 תאים, לפי 12 שבטים, כי אני באה צורניות, אני באה עד מבנה. אני מוצאת שמבנה מחזיק את הבעל, אין מה לעשות. בלי מבנה אין, יש אימפרוביזציה שהיא לפעמים נהדרת. אבל אני, אחרי שראיתי הרבה מאוד רגנים מתחילים, ראיתי אימפרוביזציות מצוינות. אבל בפעם השנייה זה כבר לא היה מצוין, בוא נגיד ככה. עכשיו, יש לי לא אומרת, כשאתה עובד אתה עושה גם אימפרוביזציות, אבל... איך להגיד, תלוי במה. היום בכלל עובדים נותנים גם לרקדנים לעשות אימפרוביזציה וככה הלאה. בזמננו זה לא היה. בכל אופן,
אז אני אגיד לכם, 12 האפיזודות האלה עשה לי דוד שוב פעם גבעה, עם עין ענקית, שכחולה שברגע מסוים הוא מפל לבור, כאילו, ואחר כך זה גם העין שהוא מפל לבור שהאור זורק אותו. תמיד התפאורה אצלי היא, בואי נגיד, סיבולת, אבל הוא שוכב על הגבעה הזאת ועיניו בשמיים, והוא מתחלק למטה ומגיע למכלאות של הכפריים האלה. עכשיו, איפה הבדים? שאלת את הגמאס. הנה שוב פעם הבדים. עם מקלות של אקסטיישן. והם יוצרים כל מיני דברים איתו, הוא מלבן, הוא בקוטונת הרגל. אנחנו קוראים לו את הקוטונת הרגל. וזה חלק, וכתב את המוזיקה יוסי בר חיים, והוא, וזה מוזיקה של גברים, פסים. מוזיקה נהדר, הקופוזיטור שהיה הכי קל לעבוד איתו, אני יודע, יוסי הוא נורא פתוח, כן. וגם הכיר הרבה לא עושים לנו. עכשיו, יש לי 12 חלקים שונים לגמרי במהותם, כן? פה יש לך את החיה הפרה אלוהים, פה יש לך הקנתה שהיא מאוד חריפה של זה, ופה יש לך את החלום של הכוכבים, ופה יש לך את החלום של העלומות האלה. ויחד עם זה, זה עבד מצוין. אז, ויוסי לא צריך הרבה להסביר, כי גם יותר קל להגיד בריקוד כזה שתאמר. יוסי, אני עושה, אתה צריך 3 דקות? הרי הכל לא פיתן. 3 דקות, וזה הסיפור של העמוד, ככה את באה אני רוצה. איך המוזיקה, הוא כתב המוזיקה לפני שתחלת? או אתם עבדתם בתוזואב? לא, נכנו את זה לפני זה. אני צריכה להתחיל עם רק די, או אולי בתור גם חלק, אני לא ממש זוכרת, אבל כשאתה בא לבדו, הרי אתה צריך לדעת בדיוק מה זה עושה לנער, הוא עושה, ואתה צריך להראות להם ולספור, ואני לא יכולה להשאיר את זה לרגע. אז זאת אומרת, הייתה לי כבר מוזיקה. אבל לפעמים אתה לא עובד עם מוזיקה, אתה יודע, אתה צריכה לנקות קצת, אתה צריכה לראות, זה פעמים. הוא גם בא לחזרות ולהתאים את המוזיקה לריקוד? כן, הוא בא לפעמים. אבל האמת היא לא יותר מדי. יוסי הוא ככה. יש לו דמיון. והוא גם משתף אותך. אני... טוב. רגע אחד, איפה אנחנו? עכשיו, יש מעבר מסוים, יש הרבה קטעים, אני חושבת שאני לא צריכה לספר אותם. יש מעבר חשוב למצרים דרך הלימבו, זאת אומרת, הוא עובר טרנספורמציה גדולה במדבר, והוא בא למקום של ציוויליזציה, שזה מצרים בזמנו, ורואים את כל ההסדרים של המצרים, זה כבר בורגן, זה לא פרוע וככה הלאה. ויש שם את הקטע שטיפיטר מחזר את אחריו, ואז הזריקה שלו, ואז החלומות שלו, ואין, אני לא רוצה אבל כל זה קטע, קטע, כל קטע, כל קטע כמעט היה 3 דקות, או צריך לזכור, כי זה היה צריך להיות בתוך טיימים מסוים, גם סטלית שמקצר, אבל אי אפשר. ועד שהוא מגיע ולוקח למשל את כל העלומות בסוף שהיו, שהוא חולם עוד בזמן שהוא חי עם האחים, כן? כל העלומות האלה הוא עושה כשהוא עושה להם את השנים הטובות. יש לי תמונה שהוא קרה בזה. והחלום על 7 הפרות, שהיה להם, פה היה להם לא הטובות, וכשהם עשויים אגב היה להם הרעות. לא משנה, זה היה כזה הטריק. ואחר כך החיבור בין האחים שבאים ואותם המכלאות, הבדים האלה, הם כבר לבושים כמו בייבי נאמר וככה. ויש איחוד, כן? יש... זה ריקוד שהוא באמת לכל המשפחה, אני אומר. כי ראינו אותי לפני זה, כל פעם היום רענים אותי, יש לי כל מיני רעיונות. ואני אמרתי, תיקחו את זה כבאמת, כסיפור אגדה לכל המשפחה, כן?
אפשר גם ליהנות מהריקוד משהו, ואפשר גם לקשר קצת בין הדברים, כן? טוב. מי לקחת את זה? בדור. לא, מי היו רקדנים? דוד. רקפות. או דוד. דוד רקפות. כשהיה שלום עם סדאט, הם באו הנה, בנו בחיפה, הם עשו תקשורת ב-300 מקומות בעולם, וביקשו ממני, הייתי גם הנשיא וגם הטלוויזיה, ביקשו ממני שאני אעשה 10-12 דקות מהריקוד, ואני הראיתי להם חלקים, ואני החופש, ואני דיברתי אצל הכהנות הגדולות, והם לא היו מוכנים. גמרתי. לא עשו את זה. אחר כך עשיתי, אחרי זה עשיתי את הריקוד שנקרא אופוס 5, אופוס 5 לפי שיינברג. עכשיו, לא, עשיתי עוד ריקוד ביניהם. עשיתי את לידה לשיר שיר. כן, זה היה לפני, אני לא יודעת. כן, ריקוד לפי D.H. לורנס. השיר אומר, אל תבוא אליי, תבוא אליי עם השק נפריים. זאת אומרת, תבוא אליי עם אהבה טובה, לא נפריים. לא כלום, תרגמתי את זה באנגלית, וזה בעצם הלך לפי מוזיקה של צבי ארמי. וזמרת. ושלישייה. אני עושה את זה גם כן, יש לי שם עם קרמיים כאלה שקוראים זדות. יש להם, זה מתחיל מחושך כאמור, ורואים את ה... אני לא יכולה לתאר את זה. זה מאוד יפה, קצר. זה אסון רק לשלי? מה? לא, רק לשלי, זה אסון. רק שלי, זה אסון. לא, שלי ושתי המקלפיים. אבל זה סולו רציני, זה לא בתוך מערך של קבוצה שלמה שלפעמים יש סולו למישהי. זה בהחלט ריקוד שלה. היא נפתחת לאהבה. ואיך היא לאט לאט, איך היא לאט לאט עוברת השלב הזה? מרגישה את זה. נראה לי, את יכולה לראות בשנים האלה אנשים שעובדים בארץ או בחו"ל שאת רואה את עצמך קרובה לעבודתם או לסגנון שלהם, לחיפוש שלהם? מעניין, את יודעת מה, אני באמת לא חשבתי על זה אף פעם, אבל באמת נראה לי, את הנושאים שלי היו כל כך מיוחדים לתרבות שלי ולי באיזשהו מקום, שאני לא זוכרת שראיתי משהו ממש קרוב. זאת אומרת שיכולתי להגיד, אוי, יש פה ושם איזה רעיונות משהו במה או דברים כאלה שראיתי הרבה יותר מאוחר. תמיד לך שממנה מסוים ואני די פתחתי אישה מסוימת, שאחר כך ראיתי שזה כבר עבר הלאה. של תפורה, של תפורה דינמית את מתכוונת. כן, על דברים מסוימים, כן. לי זה היה מאוד טבעי. זאת אומרת, זה היה אצלי, זה לא... גם שמה, בכל ריקוד זה היה ככה, אבל אחר כך, מה היה בסוף? זה שיינברג, זה היה גם כן רביעייה, ושמה ריקוד נטו. יחסים של ארבעה אנשים. שיינברג. אחרי זה אני הפסקתי עם בנור, ורציתי... גם מלאכותי, זה היה כל כך קשה, אני עשיתי 4 הצגות. את מנה בין... יש רובס גדול. והבימה, ובחן, עבודה מאוד מעניינת, זה בתיאטרון, אני לא יודעת מעניינות, ואני גם תהלתי רק עם אגנון ועם ניסים אלוני. אני... זה לא היה לי פרינציפ, אג'נדה. ככה אני הרגשתי, זה לעשות דברים עם ישראלים, והמוזיקה הישראלית, ומחזות ישראלים וכך. אבל לא מחזות ריאליסטיים כאלה.
הדברים שעשית בתיאטרון נחשבים בעינייך פחות חשובים או פחות מעניינים? לא, בכלל לא. חשובים או לא חשובים. זה לא עניין של חשובים. זה עניין שהתפיסה שלי הולכת עם הדברים היותר לא הריאליים כמו שאתה רואה בטלוויזיה, כן? אני, זה ריאלי מדי בשבילי, כן? אני צריכה למבוכות פנימיים, לאיזשהו שירה, לאיזשהו מסכנה. אני לא כל כך אוהבת סגנון ריאלי, מה שאני יכולה לראות בטלוויזיה. אבל במחזות שעשית להם תנועה, זה הרי לא זה. זה התחלתי כבר עוד משנות ה-50, אז כל פעם זה משהו אחר. אבל תראי, למשל, עבדתי בחן. וזה היה לפי שבעת הקבצנים של עם יוסי עבדתי, יוסי ישראל, כי הראש שלו עבד לי טוב ככה. זאת אומרת, הוא פנה אליי, התחלתי סיפור פשוט, התחלתי לעבוד עם מושלים, עם השחקנים, ראיתי שפשוט הם עוד לא יודעים מה הם עושים עם עצמם, גם מבחינת פרטית וגם מזה. ושם עשיתי כמה דברים, ובאמת הצגה ערכה יפה מאוד, ואז התחלנו לעבוד ביחד. עשיתי איתו את החן, עשיתי איתו את הגנון, עוד הגנון החן. שזה היה גם, הכל היה מעניין בתיאטרון, אני מאוד אוהב תיאטרון, אבל שם זה דבר אחר, אתה תלוי בעצם בתפיסה שלה, גם אתה מביא עם עצמך, אתה בכל זאת תלוי בתוך המילה סנה שלי, והתפיסה של הבמה. וגם השחקנים יותר מוגבלים תנועתית. אין ספק. אבל הם לא צריכים להיות אחור, צריכים להיות, איך להגיד, דרמה תנועתית, זה משהו אחר. וזה לא, למשל, הייתי צריכה לעשות את בלק, שזה, נו, מהגנון, כן, הכלב הזה, כן, על מין, הוא כלב? לא, אני לא אתן לו תנועות של כלב, כן, אבל האופי שלו, אתה נותן את האופי שלו בתנועה, כן, איזשהו לאט לאט מתגנה, ומה קורה. יש להם שם התנגשות כזאת, אבל הייתי צריכה לעבוד על השחקן. מי זה? רגע, זה המושלים, שקוראים המושלים. לא חשוב. בחן היה כמעט. כי בחן יוסי ממש הוציא את כל הכיסאות ואת הכל, והיה חלל לגמרי נקי. מלבד ארבעת העמודים האלה של שם. וגם עם השחקנים, עם הרקדנים, שחקנים הרגדנים. וזה היה מאוד מעניין מפני שאני עבדתי עם כל שחקן על האופי המיוחד שלו, כי אם את מכירה את זה, שאמרת, אז את מכירה, זה שירה גדולה, אבל העיוור, הוא האיש הכי רואה. כאן יש לך את הכתבים האלה, מה לעשות איתם? מבחינה, זה היה נורא מעניין, ושם הזוג, אבל אני גם השתמשתי בקירות, עולים, והרבה דברים. זה היה עבודה מאוד מיוחדת, מאוד מעניין, שלא נכון הרבה. עכשיו, בואו נלך הלאה. כן, באה משלחת מפרופיטור סנטר ורוצה לראות את רוצה להביא משלחת מישראל שתייצג את ישראל, והם לוקחים את הלהקת בת שבע ולוקחים את הלהקת הרוסית, והם רוצים כירוגרף אינדיבידואלי, לא שייך ללהקות, ואני תמיד הייתי אמצעותר, אי אפשר להגיד את עד של בת שבע, עד של בת דור, עד של זה, מנה זה, אני הייתי תמיד עצמי. והם רואים עבודה אחת שלי, גם אלווין אלי דרך אגב ראה עבודה אחת שלי נורא התפעל, ורק והזמין אותי, אני הייתי שם. אבל הוא אמר, את צריכה להישאר 4 חודשים, אני לא יכולה להישאר 4 חודשים, אני לא יכולה. והחלטתי לעשות, אמרתי, אני מוכנה לעשות, ערב שלם, בסדר, אני אתן שתי עבודות שעשיתי בעבר, אבל עבודה אחת רצינית, אני עושה חדש.
וכמובן אף אחד לא תומך בי, וכמובן אני לוקחת הלוואות, וכמובן אני עובדת, ואני אוכל להביא גם רגלים, כי אין רגלים בארץ בינתיים. וחלקם עובדים כמעט בכלום, את יודעת, וככה הלאה, או נירה שהייתה בבת שבע, באה אליי בשבתות, איזה שניים וזה, או עד נערים, עזרתי לה לבוא הנה, והוא היה מושי בפניקס. ופניקס, לפי האגדה של אוף החול שמתעורר, עכשיו אני מדברת על מרזוריות, אני נורא עושה את זה קצר, כי יש לי הרגשה שזה כבר ארוך מדי, ויש לי עוד כמה ריקודים. זה עבודה ארוכה. שיתפתי פעולה עם מוסריטה, עם יוסי מרחאי, וגם לקחתי את מסיין, ושם היה כבר קולאז' מסוים. קולאז' וגם כן, גם פה הם מתחילים, לקחתי את היריות השחורות האלה, פעם לקחתי, לקחתי בדים שחורים, אז פה יריות פלסטיקים כאלה שחורים שנצנצו, וזה היה כמו מדבר ועינת, לאט כנושים מלאודים, ואיך יוצא אחד, ואיך זה מתפתח. תמיד אני אומרת, יש התפתחות, הוא באים מאיזשהו מקום. לא חשוב, פה הבאה השיירה, פה הם לאט לאט יוצאים מתוך האפר. או מתוך, אני יודעת מה, הגשימות. זה יש לנו גם כן באיזה כמה רגעים. ויש הרבה חלקים של מרזוריות, של אהבה, של... אני לא יודעת, לא יכולה להיכנס לזה, זה פתאום די. ושל האישה, ועכשיו החלק הזה נגמר, ומגיע, זה כן חשוב, כל התהליך שם, אבל... אני קופצת בזמן לחלק השני, כבר באה ציוויליזציה, מה זה נקרא? זאת אומרת, הסחף הגדול של המחול שהיה קודם, הם לובשים לבן. לבן זה כבר צעד בהתפשוט, בואי נגיד ככה, יותר, כבר יותר אלגנטי, בואי נגיד. לא, זה הכל, לא צריך להתכנס לזה יותר מדי, אני רק להסבר פשוט, פשטני כזה, אני יכולה להגיד. ויש להם צורות שונות, הם בונים, יש... בעצם, זה גם כן פורמה, זה לא פורמה, זה גם כן, זה לא לבוש, זה לא בת, זה לא, פלסטיק כזה, לבן, שמשתמשים בזה לארוזות, ואני עשיתי מזה פשוט שרוול כזה גדול, שאחר כך הוא ענן, אחר כך כל מה. ומתוך זה יוצא, וזה מאוד פורמלי, מה שנקרא, נכנסים ביניהם. זה בעולם אחר, ואחר כך הם מתפשטים, אחד מפשיט את השני, והם עובדים ריקוד אהבה, ואחר כך יוצא כל מחזוריות, ואחר כך יוצא פתאום ילד, פושטים לו את הזה, ויש לו שם סולו מאוד דינמי, שכאילו כל האנרגיה שלו בסוף יוצאת, אז זה נגמר. זאת אומרת, ואחר כך באה הם, ריקוד האישה, ששם יש כל מיני מטאפורות, אני לא אכנס אליהן.